השעה 8 לפנות בוקר ביום ראשון. יום עבודה ארוך עוד לפנינו. לוקח את המחשב ואת הקפה ויוצאים לדרך. אני בדרכי לאוניברסיטה. מהמם פה זה תקופת הסתיו, סוף הסתיו ותחילת החורף. אתם מלווים אותי ביום הכי קר שחוויתי כאן במונטריאול. הטמפרטורה בחוץ מינוס 8 מעלות. קר לי בעיניים. אנחנו הולכים להעביר עכשיו ערב ישראלי לילדים בכיתה ה' במחנה של קדימה, וחשוב שהם יכירו קצת את הישראליות מישראלים ולא סתם מהספרים. רק בניו זילנד אפשר להיות תקועים בפקק של כבשים, אה? מדהים. וואו! השעה עכשיו 9 בבוקר ואנחנו בדיוק מגיעים למשרד פה באלטריגאם, זה דרום מנצ'סטר. אנחנו הולכים לעשות סיור בפדרציה ולעבוד את כל הצוות. אנחנו בתוך בניין משרדים קטן. היי ג'ודי, גוד מורנינג. אנחנו נכנסים למנהלת שיווק שלנו, ג'סיקה. שלום ג'סיקה. How are you? זאת מגן. היי, good morning, גל. Good morning. ואנחנו מגיעים למשרד שלי. תמיד יש הרבה מה לעשות. יש לי פה תמיד מפה של עמק הירדן, להראות איפה הבית שלי, למי ששואל, ויש לנו פגישות. יש לנו בכל יום שלישי פגישת צוות, של כל צוות הפדרציה. מדברים על האירועים הקרובים ועל מה שקורה השבוע, ומתייעצים אחד עם השני המון. מיד תתחיל כאן בהילל ועידת ישראל שהקמתי. אחת לשבוע הסטודנטים נפגשים כדי לדבר על פוליטיקה ישראלית, להתחבר, ובעיקר כדי להחליט איך אנחנו יכולים להביא את ישראל בצורה דיפלומטית אל הקמפוס. אנחנו עכשיו בדיוק הולכים להעביר איזושהי פעילות משותפת של בני עקיבא והבונים דרור בבית ספר היהודי היחיד. הם עכשיו במחנה, אז בואו נצטרף. עכשיו בבית ספר פה בלידס, כאן אנחנו מעבירים את הפעילות. בעצם רוב העבודה שלנו פה במנצ'סטר היא עם חבר'ה של חבורות ושל קורס הדרכה. חבורות זה בעצם פעילויות שבועיות שקורות פה במנצ'סטר, בלידס, בגלאסגו, וקורס הדרכה שאנחנו מריצים בארבעת הערים האלה. פה בשפע מהדרין יש את כל הממתקים האהובים עלינו. יש קליק, וכאן כמובן הקפה הטורקי שחסר לנו מאוד. מתגעגעים הביתה וגם קצת גולדסטאר. אני עוד עם הפיג'מה בבית. בחוץ, כמו שאתם רואים, קר ואפור, ואני חייב להתחיל לארוז פה, כי עוד יומיים אני נוסע לארץ עם הסטודנטים לתגלית. החלק הכי אהוב עליי בעבודה זה פרויקט תגלית. אני למעשה אחראי על כל הפרויקט הזה בקמפוס, והחלק שלמעשה היותר אוהב זה לצאת עם הסטודנטים לטיול ולחוות איתם את ישראל בפעם הראשונה. בעיניי זה מדהים לראות את ישראל כתייר. לאחר מכן אני חוזר איתם לקמפוס ומאבד איתם את כל החוויה הזאת של ישראל. אנחנו בדיוק בדרך לכיכר להדלקת נרות של חנוכה. עכשיו ראש העיר של לונדון בא להדליק את החנוכיה הענקית איתנו. מאחוריי זה החנוכיה הענקית, אנחנו כרגע בכיכר טרפלגר. זה הדבר הענק הזה. הולכים להדליק את החנוכיה עם כל לונדון. יש פה קרוליין ממדריד, תגידי שלום קרוליין. וכולנו פה, ככה נראים חיי השליחות, נפגשים הרבה שליחים שגרים באנגליה לפחות. שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כבודך הקדושים. אני בדרך כרגע לארוחת ערב של אייפאק. אייפאק זאת שדולה למען ישראל בארצות הברית. יש לי פה קבוצת סטודנטים של אייפאק. הגענו ערב מעין ארוחת ערב לכל ההנהגה הסטודנטיאלית. זה אמור להיות אירוע כזה פנסי עם היועץ של השגריר. עכשיו אנחנו ניכנס הביתה. אחרי יום ארוך, השעה עכשיו 11 ולא יודע כמה. כך נראה יום בחייו של שליח. הוא ארוך וקשה ומלא הרפתקאות יש הרבה מה לעשות, אבל בסופו של דבר לדעתי ממש משתלם. אז אחרי יום ארוך שכזה אנחנו עכשיו נלך לישון. אז אני מקווה
נהנתם ולהתראות בחול. ביי.